פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת מקץ. ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם. והנה עומד עלי אור. והנה מן היור עולות שבע פרות יפות מרוב ובריאות בשר ותראינה באחו. והנה שבע פרות אחרות עולות אחרינו מן היור, רעות מרוב ודקות בשר. תעמודנה אצל הפרות על שפת היור. ותאכלנה הפרות הרעות, רעות המראה ודקות הבשר, שבע פרות ויפת המראה והבריות, וירקץ פרעה, וישן מהחלום שני. והנה שבע שיבולים עולות ברקני אחד, בריות וטובות. והנה שבע שיבולים, דקות ושדופות קדים צומחות אחריהן. ותבלענה השיבולים, הדקות את שבע השיבולים, הבריות והמלאות, וירקץ פרעה והנה חלום. ויהי בבוקר ותיפעם רוחו. וישלח, ויקרא את כל חכמי מצרים, את כל חכמיה, ויספר פרעה להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעה. וידבר שר המשקים את פרעה לאמור את חטאי, אני מזכיר היום. פרעה קצף על עבדיו, ויתן אותי, במשמר בית שר הטבחים, אותי ואת שר הרופאים. ונחלמה חלום בלילה אחד אני והוא, איש כפתרון חלומו, חלם. שם איתנו נער עברי עבד לשר הטבחים. ואני אספר לו ויפתור לנו את חלומותינו כשחלומו פתר. ואיש כאשר פתר לנו כן היה אותי ישיב על כני ואותו תנה. וישלח פרעה. ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור. ויגלח. ויחלף סמלותיו ויבוא אל פרעה. כן רבותיי. לדבר קצת ולהבין קצת את המציאות של אמונה בבורא יתברך. איך אומר החזוני שהרבה אנשים מצפצפים את המילה אמונה, אמונה, את המילה ביטחון, אבל רק מצפצפים בכולם, ובניסיון קטן כבר אתה מגלה שהאמונה מהם והלאה. רבותיי, להאמין זה לא להגיד אני מאמין, זה לא מילים, זה משהו ש... מה שנקרא באוב נתדלי בתליה, זה יושב בפנים וזה נהיה חלק מהמהות של האדם, וכדי להטמיע את הדברים בתוכנו, זה לא לשמוע שיעור אחד ולהגיד וואלה הבנתי, אתה יכול להבין עד מחר. אני אתן לכם דוגמה. לפני הדוגמה, אני אומר, כדי להטמיע את הדברים בתוכנו, זה לא מספיק לשמוע ולהגיד הבנתי, וואו זה יפה, זה אמיתי, תשמע זה כל כך אמיתי, אין דברים כאלה. זה אמת. זה יהיה דומה, הרמח"ל בספרו מסילת ישרים אומר, בהקדמה שלו, בהקדמה של מסילת ישרים הוא כותב, תדע לך, שאת הספר הזה לא כתבתי כדי לחדש לאנשים דברים. כי כמעט ברוב דבריי, אני אומר לכם את המילים שלו, ברוב דבריי לא תמצא חידושים. דברים שאין לאנשים ספק בהם כלל. פשוט שזה ככה. אז למה אני כותב את הספר הזה? אומר הרב, אני כותב את הספר הזה כי תדע לך שלא תימצא. לא יימצא מהספר הזה, היתרון מהספר הזה, אלא על ידי השינון והחזרה. כשאתה תשנן ותחזור ותשנן ותחזור ותשנן ותחזור, רבותיי, שאדם משנן וחוזר על דברים, זה הדבר הזה שהוא משנן נכנס וחודר לתוכו. תדעו לכם, השינון והחזרה נהיים לחלק מהמציאות שלך. יש הרבה אנשים, רבותיי, שהם יודעים איך לנהוג, הם נהגים כבר שנים, הם יכולים לקבל גם תעודת אביר הדרכים. יש כאלה תעודות שנקראות אביר הדרכים, וואו, אין לו שנים הוא נוהג ואין לו שום רפורט ושום נקודות, והוא ממש נהג נפלא. אבל אם אני אקח אותם לנהיגה מונעת, הם פתאום יגלו שהם כל כך הרבה דברים לא שמים עליהם לב, אפילו דברים שברורים להם, אבל זה לא חדר להם. צריך לדעת רבותיי ש... יש מרחק גדול ועוד מאוד ועצום בין ידיעת המוח לתפיסת הלב. וידעת היום והשבותי לבביך. הידיעה לא מכריחה את האדם לפעול לפי מה שהוא יודע. אמר, הרבה פעמים אנשים יודעים דברים, אבל בשעת פעולה, בזמן אמת, הוא ממש לא פועל כמו שהוא יודע, אלא מה שנקרא רגשות מהבטן, לפי הלב שלו. הוא יודע בשכל שלו שזה לא נכון לעשות מה שהוא עושה עכשיו, אבל הוא לא יכול להשתלט על הלב שלו, כי הלב שולט עליו.
והעבודה הכי גדולה בתורה שלנו, רבותיי, זה להשליט את המוח על הלב. זאת אומרת, יש מטכ"ל, והלב צריך להוציא את הפעולות החוצה. לא ייתכן, רבותיי, שהלב שהוא תחתון במערכת, הוא יגיד למנהל מה לעשות. המוח הוא החושב. הנשמה משכנה במוח. הלב, שם משכן היצר הטוב והיצר הרע בשני חדרים, שמאל וימין, חדר שמאלי, שמאלני, מי יכול להיות? יצר הרע, זה השמאלני. ובחדר הימני מי יושב? יצר הטוב. שם נמצאת המערכת שמאבדת נתונים ממה שהמוח אמר. כן לעשות, לא לעשות, יצר אומר לך, מה פתאום, מה תשמע? ויצר אומר לך, חביבי, זה מה שאמר המוח, זה מה שאמרה הנשמה, זה מה שאומרת התורה, כך תפעל. בשעת מלחמה בפנים, בדרך כלל רבותיי, אל תשמעו לי, תשמעו מה אומר הרמב״ם, אומר הרמב״ם, באדם יש מורגשות ומושכלות. מורגשות, רגש. מושכלות, שכל. מטכ"ל, מוח. מורגשות, לב. ובדרך כלל, באדם מנצחים המורגשות את המושכלות. אלא אם כן ישליט את חוכמת התורה על ליבו, אופה, זה כבר מישהו אחר. תבינו טוב. אדם, אם לא יחזור וישנן את דברי התורה ויהיו אצלו ממש אמונת אומן, הוא יטמיע אותם בתוכו, זה פשוט לא יעבוד. ידיעה לא מספיקה. רבנו בחיה, בספרו חובות הלבבות כותב, המרחק בין המוח לבין הלב, כמה זה? 30, 40, אתה יודע מה יש לך, צוואר של ג'ירפה, חצי מטר, בסדר? יאללה. אומר הרב, המרחק בין השמיים לארץ הוא אדיר, ומשם יורד גשם, וגם אם לא גשם, לפחות טל, שמרטיב את העולם, כי בלי, אתה כבר אומר את מסכת תענית, שטל לא נעצר לעולם, כי מטל היה נעצר, העולם היה מת. טל לא נעצר. בעבים וברוחות, אם בא להזכיר, מזכיר. אבל לא חייב להזכיר. כי זה לא נעצר ממילא. רבותיי, אומר הרב, מהשמיים לארץ יורד גשם, ואם לא אז טל. אומר הרב, אבל דע לך, המרחק בין השמיים הוא עצום לארץ, ויורד. ויש אנשים שאצלם ודאי המוח והלב, המרחק שלהם קצר, ובמשך כל ימי חייהם אפילו טיפה אחת לא יורד להם מהמוח ללב. שמעתם מילים? עם המרחק הקצר הזה, מפה לפה לא יורד. הלב שלהם שולט בהם, רשעים, להם ברשות ליבם וצדיקים ליבם ברשותם. רבותיי, תקשיבו, זה חוכמה שאין דוגמתה בעולם. מי, איפה תראו לי, רבותיי, אני שואל, איפה יש בעולם מישהו, עם, אומה, לשון, אוניברסיטה, פקולטה, שמקולטה, בלבולי מוח, תקראו לזה מה שאתם רוצים. מישהו שמשליט מוח על לב. תראו לי מקום אחד כזה. המקום היחידי, בית המדרש, בית השם, התורה הקדושה, היא מלמדת אותך שמה שאתה יודע, אתה מבצע. אשרי מי שבא לכאן, מה אמרו בשמיים? שאלו אותו את אותו אחד שעלה בסיאנס. אמר להם, אמרו, שמעתי אומרים, אשרי מי שבא לכאן בתלמודו בידו. אומר הגאון, הבינה מה זה תלמודו בידו? מה יבוא עם הגמרא פה? תלמודו בידו. מה שהוא למד עבר לו לידיים. הוא מבצע את מה שהוא למד. הוא עושה. לא נשאר פה, ירד לפה. ואני פועל, גם הלב וגם המוח עובדים ביחד. תפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. איפה הכוונה נמצאת? כוונת הלב. יהיו לרצון עם רפי והגיון, ליבי, שלמות, מוח ולב. מוח בלי לב, מה שווה בן אדם שיש לו מוח טוב והלב שלו מת? אתם יודעים מה שווה? חברה קדישה. מה שווה בן אדם שיש לו לב בלי מוח? מוח בלי לב, חברה קדישה. לב בלי מוח, גם חברה קדישה. מה צריך? שניים. מוח ולב. ומה לשם לוקחת לבבכם את לבב זריך? מה לראשי תיבות מוח לב? שניהם זה שלמות. כשיהודי יגיע לשלמות הזו, נלמד דבר דומה. יש אדם שלמד דברים, מה שנקרא, יש כאלה לומדים, אתה שואל אותו, מה אתה לומד? אז הוא אומר לך, אני לומד חשמל. אז אתה שואל אותו, מה אתה לומד? מעשי או עיוני? עיוני. זה שלמד עיוני, יודע להגיע למעשי, אני אשים אותו ליד לוח חשמל, אני לא אקרב אותו לשם אם אני לא רוצה שהוא ימות.
עיוני, זה יפה. תכנס עד שלא באת למעשי. לא התעסקת עם זה בפועל, ולא ראית איך עושים את זה, אל תתקרב לזה. אם מדובר בחשמל או בדברים אחרים שאתה יכול להסתכל. יש אנשים שיכולים ללמוד עכשיו קראטה, קונג פו, ג'ודו, אני יודע מה עוד כמו שיטות לחימה, שהוא נמצא ברחבה, בזירה, תראו אותו נלחם. יפה מאוד, מביאים אותו לפייט, למלחמה, מה שנקרא דו-קרב אחד מול אחד, יאללה. אז הוא ילחם בדיוק כמו שהוא למד. הוא למד בקונג פו שיטת הקוף, שיטת הנחש, שיטת העגור, שיטת הגרביים שלי, לא משנה, והוא עומד ועושה את זה. תגידו לי, ברחוב שהוא יפגוש מישהו וילך את המכות, איך הוא ילך מכות? רגע, למדת. אתה יודע כמה שנים ייקח לו שזה יהיה חלק ממנו? בשאולין, במבחון שאולין בסין, שמאז שהוא נולד, הוא רק יצא מהבטן, הוא עושה לו, הוא גדל עם זה, זה חלק מהמהות שלו. הוא ילך ברחוב, ויכול, אני מאמין שהוא ילחם, באמת הוא יעשה קונג פו. מישהו אחר שלומד, הוא צריך שנים להטמיע את זה בגופו. זאת אומרת, רבותיי, בעיוני אני יכול להיות מצוין. יכול להיות תותח, אני אגיע למעשי, אני לא יודע איך עושים. אני לא יודע איך להתנהל. באותו זירה עם המורה, אני יש לי את הביטחון, שנוצא החוץ אני מאבד את זה. אני יכול להיות מצוין בבית המדרש. בבית המדרש אני תלמיד חכם. יוצא לחוץ? אתה לא מאמין שזה האיש הזה? מה, זהו? אני לא מאמין. דוד המלך אומר, הלך לפני אדוני בארצות החיים. בטח כל אחד שקורא את הפסוק הזה, אני בטוח שהוא מבולבל, וחושב בארצות החיים זה בעולם הבא. אתם יודעים מה אומרים חזל בארצות החיים? אני מתפלל עליך, אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שאני תהלך לפניך, לא רק בבית מדרש, שאני תהלך לפניך כמו תלמיד חכם. גם בארצות החיים בשוק, שאנשים עושים שם חיים וקניות ובילויים ועניינים, גם שם אני אשאר בן תורה. אני אתנהג כמו בן אדם. גם אם מישהו יצא עליי, אני לא חוזר ומחזיר לו. גם אם מישהו ירביץ או לא יודע מה, אני יודע איך להתנהל. אני אשמור על כבודו של השם יתברך, כי אני מייצג את הקדוש ברוך הוא ולא אעשה חילול השם. אני צריך לתת כאן גינוני מלכות. אני בן של מלך. אז אני צריך לראות משהו אחר לגמרי. יש לך כיפה? יש לך סמל של יהדות? דיר בלק. תצייר. אתה צריך להיות אחד שמפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, וחס בשלום, חס בשלום, חז"ל אומרים על הפסוק, מסניעה יהבו מוות. מי שמסניע את הקדוש ברוך הוא, שהוא אוהב את המוות שלו יותר מהחיים שלו. לאהוב את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה ואהבת את השם אלוהיך, דרשו חז"ל שיש שם שמיים מתאהב על ידך. זאת אומרת, רבותיי, אני צריך לדעת שכדי להגיע לאלוקות, להגיע לאמונה, זה לא נהיה ביום יומיים והוא מאמין בשם. יש אנשים שבחיים שלהם לא היו קרובים לאמונה, לא שמרו שבת כל חייהם, ואומר לך, אני מאמין יותר מרב הכי גדול. לא בסדר, בסדר, נו. לעשות לי צנות. אני קונג פויסט הכי טוב יותר מכל אלה בסין. שתי סטירות שמתו על הרצפה. אתה מבלבל את המוח. עושה לך פו, אתה לא צריך קונג אפילו, פו. רק פו ואתה נופל. מה אתה? איזה קונג ואיזה פו. פו, אין בן אדם. ואתה מספר בבלי מוח. ליצנות אני לא אוהב. בואו שכל. אדם שהוא יום יום, כמו שאומר הרמח"ל, חוזר על הדברים. בספירה מוסר כתבו, עם יהודים, אם אדם תקוע למשל באיזה מידה מסוימת. למשל אתה תקוע במידת כעס ואתה רואה שאתה בבעיה איתה. כל הזמן ישנן לעצמו יום יום. כעס בחק כסילים ינוח. כל הכועס בידוע שעוונותיו מרובים בזכויותיו. כל הכועס, כל מיני גיהנם שולטים בו. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. חוזר על הדברים האלה, חוזר, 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 חוזר. באת לחוש, הכל צף לך. אתה כבר לא מסוגל לחוס. יש לך כבר כוח לפחות להבין שאתה. כי בכעס אדם כבר, כשהוא הגיע לכעס הוא כבר לא שולט. אז לפני שהוא בא לחוס הוא כבר נזכר, אז יש לו כבר כוח. עיר פרוצה, אין חומה, איש אשר אין מעצור לרוחו. מה זה עיר פרוצה, אין חומה? אתם יודעים מה זה עיר בלא חומה? עיין ערך שבת שמחת תורה, פרוצה אין חומה, אין גדר, מי הגיע? ימח שמם ויאבד זכרם של שונאי ישראל. שמות עשו. עיר פרוצה אין חומה. מה זה? סכנה. איש אשר אין מעצור לרוחו. אין לך מעצור לרוח שלך? אתה עצבני? אתה משתגע? דע לך, אתה עיר פרוצה אין חומה. איך שולטים?
מתי כדי לשלוט צריך לכבוש שטח. את זה לא הבינו כל כך עד היום הטיפשים שחשבו החמאס מורתע, יש כאלה חושבים היצר רע שלי מורתע, הוא שנים יושב בשקט. אח שלי הוא מכין כלי נשק, אתה ישן לו והוא ער לך, הוא מכין צצות, הוא מכין מלכודים, הוא מכין פירים, הוא מכין מנהרות, שתנה שוויה. חכה. רבותיי, בר מינן אנשים שיש להם מחלה שקטה שלא יבוא ולא יהיה בתוכם, הם לא מרגישים כלום, אבל היא עובדת. לאט. אבל בטוח. וזה מה שקרה לנו עם החולרות האלה. ברוך השם, השם עושה לנו ניסים ויעשה עמנו ניסים, כמו שעשה עם אותנו בימים הזמן הזה. היום מישהו סיפר לי שעמד איזה אחד טמבל בטורקיה. והוא אומר לי, הרב, בוא תראה. הוא מראה לי סרטון. רבותיי, הוא עומד, צועק, יהודים, יהודים, ישראל, ישראל, ישראל. נובח כמו איזה... ראיתם את הכלב הקטן הזה? פינצ'ר? ככה הוא נובח. פתאום באמצע הנאום שלו שהוא צועק על עם ישראל נפל מת. פום! מת! ברוך השם, אמרתי בקרוב אצל ארדואן בעזרת השם. שלה גם כן ינעם, ובעזרת השם ככה ילך. אבל אני מאמין שצריך למוסרך את זה מאמין קצת יותר דרמטי כזה. אבל כן יעבדו כל לביך השם, זה סימן מהשמיים. אני חושב שיש בזה קידוש השם עצום. הם רואים, הוא מדבר נגד עם ישראל, הוא נופל מת. רבותיי, בן אדם, נראה, רגיל, הכל, פום. מת במילוי תפקידו, ברוך השם. ממש יפה. איך נהניתי לראות ממש, אני חושב שצריך לכתוב עליו גיבור טורקיה. מת במילוי תפקידו. כן, יובדו כל הנובחים על עם ישראל. לא יחרץ כלב לשונו. מי שיחרץ, יחרצו אותו. אבל רבותיי, בואו נהיה אמיתיים. שנים, שנים שהזניחו את הבעיה שם, איפה? מאחרי הגדר. לא, הם מורתעים. יש אנשים שאני מעצר רש להם, לא. הוא פתאום ייקח אותך וישאב אותך לתוך הקרקע כמו בורג. הלו, אתה ישן לו? הוא איך לך? עם ישראל ישנו לפלסטינאים האלה, לחמאס האלה, לרוצחים האלה? הם היו עירנים לגמרי. הם עבדו בשטח. כמויות של הנשק שמוצאים שם, רבותיי, זה עזוי, זה נשק של מדינות. זה מטורף. אנחנו עמומים מזה. מה אתה עמום? שנים. לא הסתכלת, לא בדקת, לתת להם לעשות. מה חשבת? רבותיי, שנים היצר הרע. שלמה המלך אומר, עיר קטנה ואנשים במעט. ויבוא עליה מלך זקן וכסיל. מי זה עיר קטנה? אומרים חזל, עיר קטנה זה גופו של האדם. ואנשים במעט זה איבריו של אדם. בא עליה מלך וזקן וכסיל, זה יצר הרע. ויבנה עליה מצודים וחרמים. אתם יודעים מה הוא בונה? הוא נועל אותך. מצודים וחרמים, הוא כובש אותך. עד שבא הלך, לא זוכר את הלשון של הפסוק, ואיש חכם הוא מסכן. היצר רע נקרא מסכן. אתם יודעים למה מסכן? מה הוא מסכן? כי ליצר יש את כל הכלים, מה שאין ליצר הרע. ליצר יש כל הכלים, מה שאין ליצר הטוב. ליצר הטוב, רבותיי, המשחק הוא משחק חוץ, וליצר הרע הוא משחק בית. אתם יודעים שכל אחד יודע יפה מאוד שיש משחק כדורגל, משחק בית הוא הרבה יותר קל ממשחק חוץ, כי יש לך אוהדים. ויש לך אנדרלין, למה כולם בטובתך. כשאתה בא למקום אחר, פתאום כולם שוקרים לך בוז! גם אם תרצה, אתה לא יכול לקלוע. אתה מרגיש לא נוח. בעולם הזה, רבותיי, זה משחק ליצר רע, משחק בית. כל העולם הזה מציע, רק עולם הזה, רק יצר רע. כל נועים, נשים, מועדונים, סרטים. ראיתם פעם ברחוב... הצעתו של הרב רפאל זיר בתל אביב, ביום שלישי בשעה, בום, המונחה, וואט, תפסיד, כרטיס 500 שקל. הייתי בא, הייתי שעה פה לבד. 500 שקל, אני צריך שאנשים היום 500 שקל שיעשו טובה שיבואו. הלו, איפה? כולם רצים, לאן? מקומות אחרים. יצר הרע, יש לו פה שלוחים, בכל מקום יש לו ערוצים. בתי בילוי, בתי קפה, פיצות, קניונים, איך זה נקרא? ביג, ביג, אח שלי, זה ביג, זה משהו גדול אח שלי. וזה עובד בשבת וירחם השם. והמקומות האלה שורצים לצערנו. ימה, יצר רע, יש לו שלוחות בכל מקום, יצר טוב?
אתה בא להשלים מניין בבית הכנסת, אחי, תודה. שכאלה, לא תודה, כאילו הצעתי לו הוגה. מה לא תודה? לא תודה. מה אתה רציני? אב שלי, אם חמי ימות, אני אבוא. סתם ככה, אנשים חיים, צריך להתפלל. מתפללים שמתים. לא המתים, יאללויה, אהבה. צריך להלל את השם שיש מתים. תהלל את השם כשאתה חי. השיר על אדוני וחיה היא הזמרה לאלוהי בעודי. כשאני חי, אני... מתים אתה רוצה? אז רבותיי, באמת כדי להגיע לאמונה, צריכים הרבה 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 עבודה. עבודה של התמעה והחדרה לתוך הפנימיות שלנו. החדרה והתמעה לתוך האיברים שלנו. להרגיש את הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. וזה רבותיי יוסף הצדיק. לאורך כל חייו, לאורך כל הדרך, אתם יודעים, אמא שולחת את הבן שלה לטיול, במה היא מציידת אותו? תלוי לאן הוא הלך. אם הוא הלך לטיול של טיפוס הרים, אז היא מציידת אותו בנעליים שמתאים לטיפוס הרים, במקל שמתאים לצעידה לטיפוס הרים, יודע, בגרזנים, לא יודע, בחבלים, מה שצריך, ובשתייה מרובה, אתם יודעים, אם שלחה אותו לקרח, אז ציוד של קרח. אם זה חליפות מיוחדות, ואם זה קובעי גרב מפני הקור, וכו' וכו' וכו'. ואם הוא הולך לגלוש, אז זה מגלישים וכו'. אם זה לים, אז לים. כל מקום, התנאים שלו. אמא ששולחת את הבן שלה לטיול, בלי דברים שמתאים לתנאי השטח, היא מטורפת. אבא שישלח את הבן שלו למקום של טיול, למשל, ביהודיה, בקיץ, בלי כמות מים מספקת, לפי מה שמצריך, הוא שולח את הבן שלו למות. אבא ששולח את הבן שלו עם ציוד טוב, וממש כמו שצריך, זה אבא דואג. יעקב אבינו רבותיי, צייד את יוסף הצדיק בציוד, בכלי העבודה הטובים ביותר לעבור את העולם הזה בשלום. רבותיי, אתם יודעים מה הם כלי העבודה הכי טובים לעבור את העולם הזה בשלום? מה? כסף! אח שלי, כסף לא מציל חיים. מה? זהב, אבנים טובות, מעמד, במה יזקן נער את אורחו לשמור כדבריך, אומר דוד המלך. יעקב אבינו מצייד את הבן שלו באמונה, בכמות של אין סופית של אמונה. שכל כולו חי אמונה, נושם אמונה, ואין מצב בעולם שהוא עבר אותו, והוא יסתבך עם האמונה. הוא כל הזמן ראה את האלוקים. בכל שלב משלבי חייו, אם זה היה בירידות הנמוכות ביותר שלו, לתוך הבור הראשון והבור השני, ואם זה בעלייה שלו, ורבותיי תדעו לכם, העבד כי ימלוך, זה האדם הכי מסוכן על האדמות. העבד כי... אתם זוכרים את אובמה? אובמבה? אתם זוכרים את הבמבה הזה? במבה במולה בצבע חום? אני חושב כזה המציאו את הבמבה הזה עם המילוי החום. אובמה. זה גם במבה וגם צבע שחור, ביחד זה נהיה. החמור הזה היה שונא ישראל ברמות שאי אפשר לתאר בכלל. ברק חוסיין אובמה. הוא בכלל ישמעאלי, הוא בכלל, הבן אדם הזה הוא ערבי. שונא ישראל ברמות שלא יתוארו. והוא היה עבד כי ימלוך. האנשים האלה, הם הכי מסוכנים. למה? כי אחרי שהוא פורץ, והוא היה מלמטה ועלה למעלה, הוא הופך להיות בדרך כלל רודן. תסתכלו בהיסטוריה. כל שהיו עבדים באברהם ונהיו מלאכים, הם נהיו רודנים. אתם יודעים הבדל בין מלך לרודן, כן? מלך זה אחד שמולך שהעם ממליך אותו, העם רוצה להמליך אותו, רודן זה הוא רודה בהם, הוא משליט את עצמו על האנשים. בכוח, ביד חזקה. לכאורה יוסף שנהיה עבד כי ימלוך, זה היה צריך להיות המקצב הכי מסוכן עלי אדמות. רבותיי, לא היה בעולם מלך טוב כמו יוסף. 80 שנה מלך. שיא השיאים של גיניס במצרים, למלוך 80 שנה לא היה אחד כזה, לא פרעונים ולא יתושים. היחידי. יוסף, 80 שנה מלך. יודעים מה זה 80 שנה להיות מלך במצרים? אין דברים כאלה. ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר בכל עם הארץ. הוא נתנסה בכל המקומות. שלמה המלך אומר, לקדוש ברוך הוא, שימו לב למילים. תראו כמה חוכמה יש במילים של שלמה. אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עושר ורש, אל תיתן לי. אל תעשה אותי לא עשיר מדי ולא עני מדי. למה? פן אסבע וכיחשתי, פן יברש וגנבתי, סליחה, ופן אסבע וכיחשתי ואמרתי מי השם. אני מפחד מניסיון העוני, למה?
יברש וגנבתי, אני כל כך יהיה עני, ולא יהיה לי מה לאכול, אני אגנוב. ולא יבוא זו לגנב כי יגנוב, כי ירעב, מה אני אעשה? אז אני לא רוצה. אבל גם עושר, אל תיתן לי למה, פנס בא וכיחשתי ואמרתי מי השם. שאתה עולה למעלה, אתה מרגיש, וואה, אני, כוחי ועוצם ידי, אני, אופה, אתה בבעיה. אתם יודעים כמה אנשים נשברו בניסיון העושר? תדעו לכם שניסיון העושר הרבה יותר קשה מניסיון העוני. שתדעו, הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. נפילה מרסקת. כי שם האדם מרגיש ביטחון עליון שכאילו אף אחד לא יכול לשבור אותו. אתם יודעים, היה פעם סיפור. הרי כתוב שם אצל יעקב אבינו, סולם הוצא בארצה וראשו מגיע השמיימה. גם אבי של הבן איש חי הביא את זה. גם כמה כתבו באותו לשון שסולם הוצא בארצה וראשו מגיע השמיימה. סולם בגימטריה ממון. סולם, ממון. תראו אותו דבר. ממון, ממ נון צופית. כמה זה ביחד? ממ זה 80 ועוד נון. כמה זה? יושנים. יפה. ואחר כך תעשו לי חשבון כמה זה סולם, סמך למד זה 90, ועוד מהם, 130 יש לנו ביחד, אותו דבר, נכון? אחד על אחד. אומר הרב, דע לך, סולם בגימטריה הממון. הממון הזה, יש אדם עכשיו שם את הסולם, עומד, השליבה העליונה נמצאת למעלה, והשליבה התחתונה למטה. השליבה העליונה עושה השליבה התחתונה ככה. אז למטה, ותראה איפה אני, איפה את? בא אדם חכם אחד אומר, איזה יופי, אתה למעלה ואת למטה. וופ, הפכת סולם. מה קרה? זאת שהכי למעלה, נהייתה הכי למטה. וזאת שהכי למטה, נהייתה הכי למעלה. הסולם זה בגימטריה ממון. שהשם רוצה, מה הוא עושה? מגביה השפלים עד מרום, משפיל גאים עדי הארץ. לוקח את זה שהיה גבוה. מנמיך, זה שהיה נמוך, מגביה. זהו, שנייה אחת. הופך אותו. סופר לחפץ חיים. שפעם אחת הלך לאסוף כסף לישיבה, והגיע לביתו של עשיר אחד גדול, ואמר לו, תשמע, השם נתן לך כסף, אתה רק גבאי צדקה. אמר לו, מה זה? אמר לו, אתה גבאי צדקה, השם שם לך את הכסף, שתעזור לישיבות, תעזור לזה, ואם לא תהיה גבאי טוב, השם יחליף גבאי. בואו שהוא ייקח לך את זה, וכנס למישהו אחר. אתה בא אליי באיומים, אתם הרבנים, איזה, מי יכול לקחת ממני את הכסף? אח שלי, נשמה, תבין. יש לי אוניות בים. יש לי כסף בכל הבנקים בעולם. גם אם אחד נשאות רגל, יש לי עוד 200 בנקים. יש לי מפעלים בכל העולם. יש לי, בקיצור, מה שיש לי, יש לי גשרים. יש לי, מה שיש לי, אף אחד לא יכול לקחת לי את כל מה שיש לי. אם יקחו 10, אני אפילו לא ירגיש את זה. אמר לו, אם אתה כזה עשיר, אז תעזור. לא! תלכו לעבוד. קרים את אלה? תלכו לעבוד! היום דיברו על תקציב המדינה. והתקציב אושר. על מה יש טענות? מכל הסיבוב. איך זה יכול להיות שבתוך התקציב נתנו כסף לאברכים? הרי הם לא עושים צבא. החיילים, בנים שלנו משרתים. זה לא הבנים שלנו, זה מדברים בתוך הרדיו, אנשים בשם עצמם. משרתים בצבא ובקושי יש להם מה לאכול ומזבו את הכל ונלחמים, ואלה יושבים בישיבה ומקבלים כסף. אתם יודעים איזה הסתה מטורפת זאת? איך זה נשמע? זה עזע. אני אגיד לכם את האמת, גם אם הייתי חילוני בר מינן, הייתי מאמין להם. ואני מבין את האנשים שמאמינים להם. הם לא מבינים דבר וחצי דבר. הם לא מבינים מה זה תורה, הם לא מבינים מה זה מצוות, הם לא מבינים מה זה כוח של תורה, הם לא מבינים שבכל הדורות זה ככה יהיה, הם לא מבינים מה זה שכר וזבולון, מה זה כוח של זה מול זה, הם לא מבינים כלום, אז מה אני יכול להגיד להם? המסיטים האלה הם רעים, אבל, רבותיי, כמה כסף משלמים לכדורגל בשנה? כמה משלמים לכתבי טלוויזיה, אלה שמדברים שם מאחורי המסך, הם עושים צבא? החמורים האלה? זה שמפטפט כל היום ברדיו בלת המוח, הוא עשה צבא? לפיד עשה צבא, כן, בעיתון במחנה. תגידו לי, מה הם מבלבלים את השכל כל אלה? הם שושקים את הקופה, חבילות, כמה מקבל על שידור אחד, על שידור אחד, אחד השדרנים שם, בטלוויזיה, אני לא אזכיר את השמות שלהם, מכירים אותם, אני לא אזכיר את השמות שלהם, הוא מקבל על שידורי טלוויזיה, רק על הגשת תוכנית חדשות בלילה, הוא מקבל 50-60 אלף שקל בחודש. אולי נאסוף לו בסוף השיעור כסף שיהיה לו מה לעשות שבת.
אתה בא להטיף לנו מוסר על 700 שקל שמקבל אברך מהמדינה? זה תעודת עניות, 700 שקל מקבל אברך, ועל זה הם עושים רעש. בושה! זה מזעזע. מה הם נותנים כבר? מה שהם נותנים זה לימודי תורה, רבותיי, זה בהשוואה לבתי ספר רגילים, לא מקבלים גם חצי. תגידו, מה אנחנו יהיה... מה אנחנו? אנחנו לא שווים, אנחנו אפסים, אנחנו יודעים שאנחנו לא צריכים לקבל, לא, אתם לא לומדים ליבה. מי אתה תגיד לי מה ללמוד? אמרתי לך פעם מה ללמוד? אתה יודע מה, אם אני עכשיו יקים בכנסת, יצליח להביא לכנסת 70 חברי כנסת חרדים, 80 חברי כנסת חרדים, ואני אומר שמי שלא לומד גמרא בבית הספר, לא מקבל כסף. אוי, מה, הנה אתם רואים, מדינת הלכה וכפייה דתית. למה אתה עושה לי כפייה חילונית? אני לא רוצה את הליבה שלך, ולא רוצה את הבלבולי מוח שלך, לא רוצה את זה. אני רוצה ללמוד תורה. אני הפרעתי לך, למה אתה מפריע לי? אנחנו לא התחלנו היום. אנחנו מסורת עתיקת יומין, מאז שהיה מתן תורה, ועוד לפני, יעקב אבינו הקים בית מדרש במצרים, ואת יהודה שלח לפניו, שלח להורות לפניו גושנה להקים לו בית מדרש. יעקב אבינו למד בית שם ועבר 14 שנה. תגידו לי, מה, אתם השתגעתם? אתם המצאתם לי איזה לימוד של גויים, שאצלנו לא היה, ואתם מנסים להגיד לי מה לעשות? לא הבנתי, זה מדינת ישראל או זה מדינת ישמעאל? מה אתם רוצים? אני הפרעתי לכם פעם? אם אנחנו נאמר להם מה לעשות, זה הדתה, זה הסתה, זה הפתה, זה לא יודע מה בלבולי שכת. אני הפרעתי פעם למישהו בעולם שלו, באתי למתוך מסיבה להפריע למישהו של המסיבה שהוא חוגג, שהיא נגד התורה, שהיא לא בהפרדה, שהיא בפריצות. בחיים לא היה ולא יהיה. אבל שבאו באמת ביום הכיפורים האחרון לפרוץ גדרות ולהפריע לאנשים להתפלל, זה כן היה. אני לא מצליח להבין מה הולך כאן. יש פה אנשים מזויים שמנסים לשלוט ולהפיל את חיתיתם על ארץ חיים. אבל אותי הם לא מעניינים יותר מדי. מה שמעניין אותי, רבותיי, זה דבר אחד. שאנחנו בעצמנו נדע את האמת. שאנחנו נדע, רבותיי, איפה הפנים שלנו צריכים להיות. השפנים שלנו צריכים להיות כי אליך איננו. אנחנו איננו נשיאות למי שאמר והיה העולם, אנחנו חיים עם אמונה וצריכים להחדיר בתוכנו אמונה, וכל אחד מאיתנו לדעת. אולי מתגנב ללב של איזה מישהו כזה, שוואלה הם צודקים, וואלה מה עושים בברינות, למה הם לא מתגייסים? למה הם הולכים לצבא? אם אתה לא מאמין שתורה שומרת, אין לך טיפת אמונה, תדע לך את זה. אם אתה, רבותיי, אם את הכסף שהשקיעו בגדר האומללה הזאת, שאמרו שזה הגדר הכי טובה בעולם, שווה מיליארדים, וביום פקודה היא לא עמדה דקה. שלפו אותה כמו איזה, כמו ברזנט שלפו אותה, עם טרקטורים של טירונים, עם בובקטים, ועברו 3,000 מחבלים. אם את הכסף הזה הוא משקיע מבני התורה, אמינו לי, ואני חותם על זה ב-100 אצבעות, לא ב-10, שלא היינו במצב הזה. לא היינו. רבותיי, אם אנשים יודעים להעריך מה זה תורה ויודעים שהתורה שומרת, אז היה פה כלכלה יותר טובה, ביטחון טוב, הכי טוב והכי טוב, הכל היה הכי טוב. כי באמת הם היו מבינים מה זה ערך של תורה, וזה היה נותן ברכה, וזה היה נותן הצלחה בכל התחומים. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בכניסתו לארץ ישראל, איך שהם עברו את הירדן, מה הוא אומר לו? לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, ריבונו של עולם, לא מצאת מה לדבר עכשיו עם יהושע? דבר איתו על ארץ ישראל, על הכיבוש, דבר איתו על, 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 על פוליטיקה, על איך מקימים ממשלה, איזה מפלגה להקים, מה? אין פוליטיקה, אין כלום, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. והגית בו יומם ולילה, אז מתי אני נהל את המדינה? אל תנהל, אני מנהל, סתום את הפה שלך, תתעסק בתורה. למען תשמור לעשות את כל הכתוב בו, שמעתם? לא רק ללמוד, למען תשמור לעשות, שזמוך על הידיים, תתקיים. למען תצליח את דרכך ואז תסכיל. תדע לך, רק אז תשכיל, רק אז תהיה חכם להתנהל נכון. תצליח את דרכך. הלא ציוויתיך חזק ואמץ. אל תערוץ ואל תחת, אין לך ממי לפחד. כל האומות. 31 מלכים, רבותיי, יהושע מחסל אותם ברמה שאי אפשר לתאר מה היה פה בארץ ישראל. שחטו את כולם. עם נודד, עם נבד 40 שנה במדבר. עם שיצא מבית כלא, היה במצרים, קלו 210 שנים. מה הסיכוי שלהם מול כל העולם? ספרו לי. פרקים במלאכות, אחד אחרי השני. למה? כי אימך השם אלוקיך בכל אשר תלך. אם השם נמצא איתי, אף אחד כבר לא מפחיד אותי יותר. יוסף שעולה לפני פרעו, בפעם הראשונה רבותיי אחרי צאתו מן הכלא, פעם הראשונה שעורר אוריום אחרי 12 שנים. אתם יודעים רבותיי, זה כלא חשוך, הוא לא ראה, אנשים יצאו פה אחרי 50 יום מהמנהרות של החושך,
החולרות האלה של החמאס, זה חושך אימים, יצאו עם משקפי שמש, כדי שלא יסתנברו ולא יהיו עיוורים. יוסף יוצא ברגע אחד משיח חושך, מבור תהום, זה היה הכלא, בור. הוא יוצא לאור יום מכה אחת, והוא בא ועומד לפני פרעו. הוא היה צריך להסתנבר מהשמש, להסתנבר מהגדולה, מהמלכות. היית בתוך כלא, מקום המחים מתונף שיכול להיות. פתאום אתה רואה את כל הפרע והדר, אתה לא מסתנבר. שום דבר לא מסתנבר אותו. זה ההזדמנות הכי גדולה שלך, יוסף, עכשיו להציג את עצמך. מה היה שם לפני כן? פרעו חלם חלום, וכל החלום הזה היה בשביל מה? בשביל להעלות את יוסף. בן פורת יוסף, בן פרות יוסף. מה זה פרות? על ידי פרות נתעלה. הפרות שחלם פרעו בחלומו. נו? מה היה? אז פרעו חלם. אבל יוסף, מרוב שהוא היה מאמין גדול, וכל כך דבוק באלוקים, אז הוא היה 10 שנים בכלא המצרי. אבל הוא נהנה שהוא חטף עוד 2. על מה עכשיו 2? לא מספיק 10 שנים, ריבונו של עולם, על מה 2? כי כשהוא אמר לשר המשקים, אם זכרתני והזכרתני, 2 מילים, זכרתני והזכרתני, חטף על כל מילה 1. אתה מאמין בבני אדם? אומרים חזן. ארור הגבר אשר פנה אל רעבים וסתה כזב, רעבים וסתה כזב זה המצרים. אתה לא בוטח בי, אומר הגבר. אין בעיה, אתה חוטף עוד 2 בפנים. מה? מה, אסור לעשות השתדלות? לא הבנתי. יוסף עשה השתדלות. כתוב שאדם צריך לעשות השתדלות. הוא 10 שנים בפנים, אף אחד לא פגש, אף אחד לא דיבר, לא היה סוכנות, אין כלום. אבא שלו לא יודע איפה הוא, אף אחד לא יודע. בחיים לא היו מגיעים אליו. ואז השתדלות קטנה. בדרגה של יוסף, של האמונה שלו, השתדלות כזאת קטנה אפילו הייתה בשבילו חטא. אתה צריך לסמוך עליי בעיניים עצמות. בלי. חזל אומרים, אם לא איזה, היה יוצא אחרי 10 שנים, בגלל שהוא אמר שחתן, הוא היה צריך לצאת כבר. אמרת, שחתן, הזכרתי, עוד 2. אתם יודעים מה ראיתי פעם, אחד מהגדולים כתב? מבין. אומר, ולא זכר, הרי הוא אמר לו, תזכור אותי, אם שחתן והזכרתני, ותגיד לפרעה שחינם, הכניס אותי לבית הזה, לא עשיתי כלום וכו' וכו'. אמר לו, בסדר. ולא זכר שר המשקים את יוסף? וישכח היום. אתם רואים פה בתורה מילה מיותרת? אני רואה. ולא זכר שר המשקים את יוסף, מה זה וישכח היום? לא זוכר שר המשקים את יוסף, מה זה וישכח היום? אם הוא לא זכר אותו, הוא שכח אותו, לא? מה אתם אומרים? ראיתי בספר של אחד הגדולים, הוא אומר, לא זכר המשקים את יוסף, אתה יודע למה? משום וישכחהו. יוסף השכיח אותו. אחרי שיוסף הבין שטעה, שפנה לאדם, אמר ריבונו שלום, התחנן לפניך, תעזור לי שישכח מה שאמרתי לו. ולא זכר שם, למה? וישכחהו. יוסף השכיח אותו. אתם הבנתם על איזה רמת של אמונה מדובר פה? אופה. עוברים להם עוד 2, והיא מקץ 2 ימים. מקץ של איזה 2? שיוסיפו ליוסף. היה 10, נהיה 12. ופרעה חולם. הגיע הזמן שלך לצאת יוסף. המדרש אומר לפסוק, קץ שם לחושך. כשאנחנו שם קץ לחושך, וכרגע שהגיע קץ של החושך, עלות השחר, הנץ החמה, הפצעה. אבותיי, ברגע שמגיע הגאולה זה בשנייה מתפוצץ. כשעם ישראל לא צריכים לצאת, לא יספיק בסקם של חמותינו להחמיץ. למה? אין זמן, החוצה, נגמר. אין, שעון נגמר, החוצה. שהגיע שעתו של יוסף לצאת, ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף סמלותיו ויעמוד לפני פרעה. אתם יודעים רבותיי מה קורה לאחד כזה שאתם 12 שנה בכלא ורואה את כל ההוד וההדר הזה? וואו, אני לא מאמין, אני מול מלך, תראה איזה הרמוניו! אבל יישאר פה לעולם, אולי לא פה, אפילו בחוץ רק לראות את השמש. עם מלא 12 שנה לא ראיתי אור יום, לא ראיתי רחוב. רבותיי, אני בקורונה הייתי 1.5 שבוע, הוא כמעט 2 שבועות בבית. שקיבלתי היתר מהרופא לצאת החוצה, זה היה בערב יום כיפור. יצאתי החוצה, הנה עץ, הנה רחוב, הנה עולם. אני לא מאמין, אתם לא מבינים, זה מטורף. זה מטורף. רותי יוסף יוצא מבור, אי אפשר לתאר מה זה 12 שנה. גלעד שליט היה 6 שנים בכלא. 12 שנה רבותיי אסור בתוך בור, בתוך מנהרה של חמאס. והוא יוצא החוצה והוא רואה את כל הפר והדה. מה עובר לאחד כזה בראש? ספרו לי. וואה, אני חייב, אני חייב לצאת. אני אעשה פה הכל בשביל לצאת. אומר לו פרעה, אני שמעתי, תשמע חלום לפתור אותו. בואי, אני שמעתי שאתה פותר חלומות, משהו חבל על הזמן. כך סיפר לי שר המשקים. מה הסופר צריך להגיד לו? מה אתה גל רע? אני מומחה בחלומות. אני הייתי בפקולטה לחלומות. אני אחד התותחים בעולם בחלומות.
תגדיל את עצמך, ועל ידי זה הוא בטוח, הוא ישאיר אותך בחוץ. יוסף לכאורה עושה פה שתי טעויות הכי פטליות שיכולות בעולם. אתם יודעים מה אומר? יום אחת השטויות האלה. אה? אתה לא יודע? לא, לא בלעדיי. מה בלעדיי? אני יודע בתוך חלומות. אז איך פתרת להם? אומר לו, אלוהים יענה את שלום פרעה. הוא ינחה אותי אצלם, אם ינחה אותי גם אצלך, אני אדאב, אם לא, לא. תעוף חזרה לכלא! הוא עשה שתי טעויות. אחת, במקום להגדיל את עצמך בשעה כזאת, אתה אמר לו שהוא לא צריך אותך, הוא שיזרוק את החזרה. דבר שני, איך אתה מעיז להגיד לפני פרעו, אבותיי, זה כמו לבוא להגיד ללפיד את המילה אלוקים. אלוקים? אתה השתגעת? אל תזכיר את זה פה. הוא אומר לו אלוקים? פרעו היה אומר שהוא בעצמו אלוהים, לי אורי ואני עשיתינו, הוא קרא לעצמו אלוהים. אתה אומר לי שיש חוץ ממני? זה כפירה מוחלטת בבי! אתה כופר בי! אני ארוג אותך! רבותיי, פרעה מקשיב ליוסף. יוסף מראה לו שאני לא שם עליך ולא עד מאב כמוך. אתם מבינים על איזה דרגה של אמונה מדובר פה? זאת אומרת, מטורף. זה אדם שזה אבסולוטי, זה לא דיבורים, זה חי אמונה. לא אתה ולא אבא שלך ולא אשתו של, של, של פוטיפר זילך ולא פוטיפר בעצמו ולא כל העולם יזיזו אותי מהבורא. תמות, תערוג אותי, לא יעזור לך. פרעה אומר, עומד מולו אחד, בוא'נה, שלא חת מפני כלום, אני לא מאמין שזה היה בכלא. איזה יציבה יש לו, איזה עמידה. זה 12 שנים בכלא, רבותיי, יפה תואר ויפה מראה, שערה אחת לבנה אין לו. אם אני לוקח היום בן אדם נורמלי, שם אותו חודש, כמו שאלה היו שם הבא, אצל החמאס, חודש בכלא המצרי של פעם, הוא יוצא לך אחרי חודש עם קמטים ועם שיער לבן. 12 שנה יוצא רבותיי, וריד אחד לא ירד, לא זז לו. אותו פנים, אומרים חזל, אותו צורה, אותו יופי, אותו הוד, אותו אדר. פרעה עושה אומר, תגידו לי, זה? הנמצא החזה איש אשר רוח אלוקים בו, בוא'נה, זה לא נורמלי הבן אדם הזה. תשמעו מה הוא אומר, תשמעו את המילים רבותיי. מה הוא אומר לו? הוא אומר, פרעה יוסף חלום חלמתי, הוא פותר אותו, ואני שמעתי עליך, אני תשמעו למור, תשמע חלום לפתור אותו, אתה יודע לפתור חלומות? והיה יוסף את פרעה למור בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה, מה צריך להגיד לו? טוב, עוף מפה. הוא ממשיך לדבר איתו. בוא יספר פרעה, הוא מספר לו את החלום שלו. הוא מספר לו, ודבר פרעה יוסף בחלומי, אני עומד על שפת היאור. ובחלום? יוסף גם לא מפחד ממנו. בוא הנה, ריספקט, אתה מדבר מול מלך. אמר לו פרעה בחלומי, והנה אני עומד על שפת היאור. על שפת היאור. אומרים חז"ל, יוסף אומר לפרעה, יוסף אומר לפרעה, שפת, לא ידעתי. אני לא יודע מה אתה אומר שפת, על שפת היאור, את החלום שלך חלמת שאתה עומד על היאור. אם תשימו לב בחלום של פרעה, באמת שהוא חולה מה כתוב, והנה עומד על היאור. שהוא מספר לפרעה וליוסף, מה הוא מספר לו? על שפת היאור. למה אתה משקר? אתה כתוב שאמרת על היאור. למה אתה אומר על שפת היאור? הוא כבר התבייש. תראו מה זה רבותיי. אני רוצה להראות לכם כאן גם יסוד גדול. ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעינינו. תדע לך. אם אתה מרגיש את עצמך חגב קטן, תדע לך גם זה שמסתכל לך, מסתכל לך כמו חגב. אם אתה בתור דתי עומד תמיד כמתגונן, כן, אני דתי, אבל אתה יודע, זה בגלל ההורים שלי, זה בגלל שזה... כן, אני חזרתי בתשובה, אתה יודע, אבל... אתה מתנצל על זה שחזרת בתשובה? אתה נותן להוא להרגיש מעליך בגלל שהוא מחלל שבתות וכופר באלוקים חיים ובועל נידות וחי וחייב קריטות ומיטות בדין, אתה עומד מולו בהצטדקות? מה הבנתי? תעמוד איתן. לא חלילה בחוצפה, אבל איתן, כן אני עובד אלוקים, כן אני דתי, אני דוס, לא דוס, ווינדוס בשבילך אחי. אתה יודע מה זה? דאבל דוס וטורבו דוס, תקרא לזה איך שאתה רוצה. אני עובד את השם, מוכן לחיות בשבילו וגם למות בשבילו, הבנת? זה המציאות. תדע לך, כשאתה תהיה חזק ואיתן, יסתכלו עליך בהרצה. אם אתה תבוא ככה, ידריכו לך על הראש שלך. וככה גם מול הערבים. הם היינו עומדים תמיד איתנים מולם, רבותיי, הם היו כמו כלבים. תראו בעזה. חמאס, חמאס, פתאום אתם כולם יוצאים, בלי גופייה, בלי כלום, מה, איפה חמאס? קדחת פחדנים כמו כלבים. השם הפיל עליהם, אם אתה בפחד. אבל רבותיי, תדע לך, יוסף הראה לפרעה שהוא לא מפחד ממנו, והוא הראה לו שהוא לא צריך אותו, הוא הראה לו שמצידי תחזיר אותי לכל, ויש רק אלוקים בעולם, אתה יודע מה קרה? אני אספר לכם מה קרה. פרעה שומע שבואנה, יש פה דתי רציני, בואנה, זה לא פרייר זה. מה, אני אגיד לו שאני עומד על היאור? על היאור, אתם יודעים מה זה? לי יאורי ואני עשיתינו. הוא עכשיו כביכול אומר ליוסף, אני על היאור, אני אלוהים.
אם אתה אלוהים, מתי אלוהים צריך שיפתרו לו את החלומות? זה אלוהים דפוק. זה האלוהים הזה נגמר לו בטריות כנראה. צריך לטענה. יש לי בוסטר אחר, אני אתרים אותך. אחרי שיוסף אומר לו את המילה אלוקים מולו, בלי, בלי, רבותיי, בלי להניד אף אף, אלוהים יענד שלו פרו. פרו לוקח צד אחורה, בחלומי ואני לומד על שפת היו. אומר לו יוסף, שפת לא ידעתי. אתה משקר. לא היה שפה ביאור, אתה היית מעל היאור. מה אומר לו פרו? אחרי הודיע אלוהים אתך את כל זאת. אומרים, מה זה אחרי? אומר לו פרו, תגיד, אתה עמדת מאחוריי בחלום, ניצצת לי בחלום? אתם הדתיים, כל מקום חודרים, גם לחלומות אין פרטיות איתכם. איך אתה ידעת מה אני חלמתי? עמדת מאחוריי. הדתיים יודעים הכל. אתם יודעים, פעם היה סיפור מעניין, סיפור בדיחה מספרים, שנפוליאון, מישהו אמר לו, אתה יודע, היהודים יודעים כל דבר. הוא אומר, כן, אני תמיד מתפלח, היהודים יודעים הכל. אמר לו, תשמע, נשמה, הם הולכים למקווה. מה זה קשור למקווה? זה דבר שטויות, הולכים למקווה, יודעים הכל. אמר לו, כן, שם המקווה, אם תלך למקווה, תשמע את כל החדשות, הישנות, כל מה שקרה ויקרה. גם מה שעתיד להיות, הם מדברים במקווה. אמר לו, לא, אז אני אלך למקווה. אמר לו, לך. הוא התלבש כמו איש פשוט, והלך למקווה. עכשיו הוא טובל והוא שומע מה מדברים. שומע אחד מדבר לחבר שלו, אתה יודע, מה החדשות? אמר לו, מה? הוא אמר שנפוליאון צריך להגיע. הוא אומר, הם יודעים הכל. הנה הוא פה. אפשר לברוח מהדתיים, אפשר לברוח מהם. הם יודעים הכל. כמה חביבי, חבל לך הזמן. אתם מבינים מה שהולך? יוסף עומד איתן, ומי שעומד איתן עם האמונה שלו, אף אחד לא עומד מולו. אף אחד לא עומד מולו. וכשיוסף ממשיך לדבר עם פרעה ומספר לו ומסביר לו מה קורה בחלום, הוא אומר לו שבע שנים רעות, שבע שנים טובות, צבא רעה וכו'. מה אומר פרעה? אחרי הודיע אלוהים אתך כל זאת. פרעה חזר בתשובה. אחרי הודיע אלוהים אתך את כל זאת. פרעה אומר את זה בפה שלו. חרטומים, תחילו להסתכל אחד על השני, אמרו, הלכה עלינו. פרעה חזר בתשובה, מחר הוא בא לפה עם ציצית. תסתכלו מה קרה לו, השתגע, הוא בעצמו אומר אלוקים. הוא אומר שהוא אלוהים, איך זה יכול להיות? על פיך יישק כל עמי, אתה תהיה על ביתי ועל פיך יישק כל עמי. אני פרעה בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. אתם יודעים איזה מילים אלה? לא ירים איש את ידו, אומר התרגום אונגלוס, את ידו למחד זן, להחזיק כלי זין, כלי מלחמה, צריך אישור מיוסף. מי שרוצה היום אקדח, היה צריך אקדח, לך ליוסף, אתה נותן לי אישור לקחת אקדח, מי אתה? אבן ווליד. לך לעזאזל, אין אקדח. לך, אתה לא. יוסף מי נותן לו אישור? כן. מה זה את רגלו? את ידו ואת רגלו. ידו למחד זן, ואת רגלו למרכב הסוסיה. לרכב על סוס, צריך אישור מפרו. מי יוסף? זאת אומרת, במילים שלנו היום רישיון על אוטו. מי נותן רישיון לעלות על הסוס? וואלה, נוצר רכב על סוס. אין, וואלה, תשאל את יוסף. בא לי יוסף? אתה לא. אתה כן. אותה כל מצרים ביד של יוסף ככה. בשנייה אחת, מבירה עמיקתא לאיגרא רמא, מעבד נמכר יוסף מלך. איי, רק הכיסא יגדל ממכה. אתה נהיית משנה למלך מצרים. תכלס, אתה קובע הכל. אני רק בובה, חותמת גומי. מה אתה תגיד זה מה שיהיה? וכך היה. אתם מבינים מה זה, רבותיי, מה זה מתנה שקוראים לאמונה? אף אחד לא יכול לעמוד מולה. איש אמונות רב ברכות. מי שהוא בעל אמונה, הוא בעל הברכה. המצרים זורעים חיטים ומנסים לאגור והכל נרכב, היחידי שמצליח לאגור ויש לו ברכה זה יוסף. למה? כי השם עמו. כל מה שהוא עושה, השם מצליח בידו. למה? כי הוא חיים אמונה. כי הוא חיים מטרה ועם דבקות למי שאמר והיה עולם. שיעורי בית בשבילנו? רבותיי, לחיות את הקדוש ברוך הוא. לחיות אלוקות ולדעת שהכל מה שנעשה בעולם זה רק הקדוש ברוך הוא. כל מה שנעשה בעולם, אין עוד מלבדו. כשאתה תלך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, תדע לך כי כל קובך לא יבושו ולא ייקל בו כל החוסים בך. מי שולך וקדוש ברוך הוא בחיים לא... אין מצב שהוא יבוש ויקלם, בטוח הוא יצליח. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. וזכה אותנו רבותיי לניסים ונפלאות. כמו שעשה לבותינו בימים הזמן הזה. כמו שהמכבים הלכו בדבקות, במטרה.
באמונה ברורה בקדוש ברוך הוא, שלפי שכל אין היגיון שהם יצליחו. לפי שכל אין היגיון שיוסף שנייה אחת נשאר לפני פרעה אחרי המילים שהוא אמר בלעדיי. היה צריך לעוף לכלא. ודווקא איפכה מסתברא מה שהתקיים. יוסף נהיה מלך למרות כל, למרות כל הסיכויים ההפוכים. גם המכבים למרות כל הסיכויים שלא היו. ניצחו המעטים את הרבים. והשמן שלא היה בו לדלוק אפילו יהיו בקושי יום אחד דלק שמונה ימים. כי כשהשם רוצה גם מטאטא יורה. כי כשהקדוש ברוך הוא רוצה רבותיי, אין מעצור לשם להושיע ברבו במעט. יהי רצון שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה לבתינו נושאים בנפלאות, בימים בזמן הזה, סימנו נושאים בנפלאות. ויפיל אויבינו תחת רגלינו, נזכה לגאולה שלמה, לחיים טובים ולהצלחות גדולות ולישועה בקרוב, אמן כן יהי רצון.